לפני שאנחנו הולכים להגיע בדיוק לתור, כמו שעברתי. כדי שכולם נרד ואז ננסה אחד אחרי השני. היי, אין סיכוי, אני לא הולכת לגלות את המידע הזה. לגלות כמה היא שוקלת. אוקיי, לא הבנתי מה הייתה הבעיה שלה. שלום, אני פטר, ברוכים השבים לפרסונה Q2, מבוך הסינמה החדש. עבר די הרבה זמן מאז פעם האחרונה ששיחקתי. פעם שעברה סיימנו את הקומה השנייה של המבוך, היה שם כל הקטע עם המעליות האלה. ואחרי ששיחקתי, עשיתי קצת כרטיסים. אז מאז הפעם שעברה אני עשיתי קצת, איך זה נקרא? כרטיסים של סרטים צדדיים, וקיבלתי עוד פעם אפשרות להילחם נגד אחד מהאנשים הכחולים. אבל אני לא יודע מי. אני מנחש שזה יהיה או אליזבת או התאומות, כי יש לי תחושה שמרגרט תהיה הכי חזקה. אני רק לא זוכר איך אני עושה את זה. זה, אסקבת סוטיפים, כן. זה סרט מלוכלך שמצאנו בתוך אחד הסרטים הצדדיים. טוב, נראה שכולם פה. בואו מיד נתחיל ללכת לנושא שלנו. הסרט שמצאתם מחובר לאפשרויות של כוח הקלב הפראי. הפרטים על השימוש בו עדיין לא ידועים, אבל למרות שזה נראה אפל ומלוכלך כשהוא נמצא עלה לראשונה, אם תראו כוח בצורה מדויקת, תוכלו להחזיר אותו את היופי, להחזיר לו את היופי האבוד. וכזאת, הוא קול מבחוץ, וכזאת הופעה, כזאת הופעה, אפשר להשיג עדי להילחם במישהו ששולט בכוח בעצמו. בעיקרון אנחנו. כמה מעניין. אז זה הבנות. מרגרט, לא, טעיתי. טעיתי לגמרי. יום טוב לכם. אליזבית כבר התקנה אותי. הייתי אשמח מאוד לסייע לכם גם כן. נסעת עליו בתור? טעיתי לגמרי, חשבתי שהיא תהיה הכי חזקה, טעיתי. בהחלט. הקו הבא שלכם יהיה נגדי. אתם לא צריכים לדאוג. כמי ששולט בכוח בעצמי, אני בטוחה שאני אהיה אויבת טובה. זה לא כל כך לגבי אויבת טובה, יותר כמו אם נוכל לשרוד את זה. אני יכולה לראות שכולכם התחזקתם מאז שנלחמתם נגד טיו. בואו נגדי אם אתם רוצים להרוג. כאילו אתם רוצים להרוג. בתגובה אני אחזיר בכל כוחי. כל כך יפה, אבל לא כל כך מסוכנת. הפם פטל הזאת הולכת להיות אויב מסוכן. אני מוכנה כשאתם לבקשתכם. דברו איתי כשאתם מוכנים. אני אבוא נראה מקסימום אנחנו נמות אחר כך נעשה את זה. גם אם זה לא הורג אותנו, זה לא עושה גיים אובר כשמפסידים. מוכנים, אה? טוב. בבקשה בואו לקטי. עכשיו הרשו לי לצפות בקרב הזה גם כן. נדיר שאני רואה את אחותי בכוחה המלאה, כוחה מלא. רק המחשבה הזה עושה לי צמרמורת. אני מקווה שיהיה לנו את ההזדמנות להילחם בעצמנו. יום אחד. נראה לי מתכוונת כאילו היא מרגרט נגד אליזבת. וואו. הם הרסו את המקום הזה. מה? או שהיא אמרה שהם יהרסו את המקום הזה. כן, הם יהרסו את המקום הזה. אבל תשכחו מזה, כדי שתיזהרו, הולכת לתת לכם חתיכת קרב. מאז שהגעתי לכאן, צפיתי בכוחכם ממש מקרוב. אפילו לברחמים של הגורל, כשאתם מלאים בייאוש, עדיין אתם בוהקים. זה ממש מעניין. מעניין. במקום כלשהו בלב שלי, אני מודע שחיכיתי להזדמנות לבחון אתכם בעצמי. אז בואו נתחיל. בואו נראה את הנשמות שלכם בוהקות באור. בורקות באור. או בוי. טיו היה בטח ממש קל ליחס עליה. יפה, מה זה? הנה, כאן ועכשיו, אני עומד מולכם. כאויבת, תואבת שלכם. אני תוהה כמה אני אוכל לצפות מכם.
אז כרגיל. אופס. אני כבר לא זוכר מה יש לי. הילינג טייד. סלייטלי ריסטור HP. ראית אותה. אוקיי, אני שכחתי איך דברים עובדים כבר, עכשיו אני נזכר. היא כל הזמן תחליף פרסונות, ולפי כל פרסונה יהיה לה חיסרון אחר, אבל אני צריך להתקיף אותה באלמנט מסוים, כדי לדעת מה החיסרון או היתרון שלה בכל שלב בדבר הזה. אז בואו נתחיל עם הילינג טייד. על כולם. אתה תנסה אור, כי אתה היחיד שיכול לעשות אור. את תעשי פסאיו, לא נעשה, רגע. פסאיו. תעשה את זה. תעשה את זה. תעשי פייר. אוי! אני בהגדרות של קרב מהיר. אופס. אאושי אאוש. בינתיים היא לא השתמשה בפרסונה, או שכן, ואני לא יודע... בגלל שאני בהגדרות על קרב מהיר, אני לא רואה את מה היא עושה. אני לא יודע אם אני יכול לשנות את זה במהלך הקרב. כרגע היא חזקה נגד פסאי, אז לא עשיתי, לא עשיתי קרח, לא עשיתי אש, לא עשיתי חשמל, פריי ואור לפיזיקה. וחושך לפיזיקה, סליחה. עוד כן עשיתי. לסי ניקו. לא עשיתי אש? תעשה לה את הדבר הזה, יכול שזה יעשה לה ג'ינקי ביי. איי, שפספס. איי, אני כן, עכשיו היא החליפה פרסונה וזה שינה לה את ההגדרות. אוקיי, בוא נראה מה נדעה לה עכשיו. לא עשיתי פיזיקה ולא פגעתי בה עם פריי. היא לא רגישה לכלום. תעשי את זה בכל זאת, כי יכול להיות שהיא תחליף פרסונה. תעשה את זה נחמד. תעשה את זה, רגע, נכון? כן. תעשי את זה. והיא החליפה פרסונה. אאו, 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 אאו. אני רואה שהיא תקיפה רק פעם אחת בתור הזה. ועכשיו היא רגישה לקרח, אבל היא תחליף פרסונה עוד פעם. ותעשה לה את זה. תעשי פסאיו, אולי תחליף לפרסונה שלא רגישה לפסאיו. אתה תעשה מדיה, תרפא את החברים שלי. תעשה לה את זה. תעשי את זה ככל ש... אני אתקיף אותה עם זה, אחר כך היא תחליף פרסונה שרגישה לאש, והאש הזה... אני עכשיו עברה לפרסונה שעושה קרח, אז יכול שזה רגיש לאש, אז אני אתקיף אותה והאש הזה יעשה אותה... יש! כמו שחשבתי, אבל זה לא עוזר, היא לא נופלת. אז עכשיו היא פרסונה שרגישה לאש, אז היא עוברת בין אש לקרח כנראה. לסי ניקו. דייג'וב, צ'אנטו יריו? קרה לו מירקל שואה, קורא קרה יו?
行くよ。あいつを狙おう。イエス。אבל זאת פרסונה שלא רגישה לכלום. היא השתמשה בה מקודם. רק שלא תפגע לי בזאתי שהיא עם בלבוס. זה הכל? לא, אני לא חשבתי ככה. הבעות הפנים שלכם, רק הבעות הפנים שלכם מראות גורמות... מבירות את זה. ובכן, בוא נמשיך. אוקיי, בוא נראה מה נדע עליה כרגע. סביר, זה על פרי. אני הולך לעשות עוד פעם את הילינג טייד. רגע, יש עליה את הזה? כן, יש עליה את הבן, יופי, מעולה. אה, עשיתי לינג טייד. תעשה את מפרי. פייר לינק. תעשה את זה עוד פעם, נראה לי נגמרו לך שלוש תורות האלה. תעשה את זה. ותעשי את זה, את בבוסט. עוד שהוא האמת, אני חושב על זה הייתי צריך גם שמישהו ירפא. חילף הפרסונה עוד פעם. או שזו, אני לא יודע, אולי לא פרסון, אולי זאת הפרסונה הזאת שרגישה ל... אאוץ. כן, אוקיי, זו הפרסונה הזאת שרגישה לפרי. מעולה. האפקט של זה שהחלשתי לה את ההתקפה ירד. תהיה פיזיקה לאוהב אחד. יכול להיות שתחליף לפרסונה וזה. תעשה מדיה. אוי, אני ממש מצליח את זה. תעשה את זה עוד פעם, ואז תעשי עוד פעם את זה שמחליש לו את ההתקפה. או-או, מתקיפה במאזיו, ומישהו נרגיש לחשמל. אוקיי, מה לדעתכם על זה? אתם עדיין יכולים להמשיך להילחם? מצד שני, גם אם אתם יכולים וגם אם לא, אני הולך לעצור את עצמי. כבר אין לה את הביינט, נכון? כן, כבר אין לה את הביינט, אז אני הולך להחזיר לה את הביינט. רגע, לא שמתי לב לראות מה יגיש לך. רוח. אז אני אחזיר לך את הבית. פייר לינק. לינק. התקפות לינק זה הכי טוב, כי אז היא מחליפה... היא מחליפה דברים... אתה יודע מה תעשה? כן, אתה יש לך הרבה XP, תעשה מדיעה רמה. איש, דווקא הוא פספס. עכשיו אני נגישה לאש, אבל זאת היא כבר התקיפה, איזה באסה. איי, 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 זה היה פספס. תודה ל... אוקיי, יופי, מעולה. מעולה, מעולה, מעולה. גם סאבי רגישה לאש. אתה תעשה מפרי כי יכול להיות ש... לא, תמשיך לעשות את הסביב את הדבר הזה, להוריד לה את הכסף. תעשי את זה. אתה תעשה את זה כי יכול שתעבור עוד פעם לאחד שעושה רגיש לרוח. אתה תעשה את זה כי יכול שתעבור לאחד שרגיש לזה. ואתה תעשה את זה כי יכול שתישאר. זה קל יותר משציפיתי. זיונגה. לפחות היא לא התקיפה את יוסקה.
מה הרגיש... אוה. מדהים, אז עצרו עכשיו. תנו לי לראות את כל הקרבות ש... מה? את כל מה שהקרבות הובילו אתכם, עד הסוף. רגע, ניסה לרוח. אני לא יכול לעשות אותו מילינג טייד בגלל שאין לי מספיק כוכבים. אני ממשיך לעשות את הדבר הזה. תעשה את זה. תעשה עוד פעם מדיעה רמה. תעשי טוב, תורידי לה את ההתקפה. יש! או-או, מגידו, אנשים הכי נמות. היי, דווקא קומה שמחיה. מה? זה היה כל כך טוב ופתאום היא ניתה ממש קשה. או, כבר זה נגמר? כמה חבל. רק התחלתי ליהנות. אולי נכנסתי בך יותר מדי מהר. חשבתי שתוכלו לעקוב. אחותי ניצחה בקרב הזה. אם את רוצה להתקיף אותה שוב, בבקשה דברו איתי בחנות הכרטיסים. תנו ליהנות קצת יותר בפעם הבאה. מבטיחים? כן? וואו! זה היה לי ממש מעולה, ופתאום היא הצליחה. אני חושב שהיא הרגה לי את כולם בבת אחת, בפתאומיות. היה לי כל כך מעולה, ופשוט הרגה לי את כולם. טוב, טייק טו, מה אתם אומרים? לא, אופס. נכנסתי למקום הלא נכון. טייק טו! ようこそ。なんでございましょう。あれ。אתם מוכנים? Let's go. אני מקווה שהפעם נצליח. אני מקווה שתתנו לי לענות קצת יותר הפעם. יותר זמן הפעם. אני בטוחה שאתם תתנו לי. תעדכרו אותי. כן. לא. אני מקווה ש... אני חושב שכל החצי הראשון של הקרב הלך לי כל כך בקלות. הנה עכשיו אני האוהבת שלכם. בין כמה, למה אני יכול לצפות מכם? אוי, יש לי רק כוכב אחד. אני לא יכול להתחיל עם הדבר הזה. תראי של פריי. תעשה את זה. תעשי אש, אולי תחליף לאש. תעשה, לא, תתחיל עם קונאי. ואז תעשי גם אש. איי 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 איי. איי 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 איי. כולם מפסידים? מפספסים אותה. טוב, זה גם תעשה מפרע, אל תעשה את הדבר ההוא. תעשי את זה. לינק. תעשה מדיעה רמה. מדיעה רמה, אתה בא לך בחינם. עכשיו זאת אחת שרגיש, זה אחת שרגיש ל... אני לא זוכר למה הוא רגיש. אה, לפרי, אוקיי, בסדר. זה בלי החליפה פרסום. אני צריך להוריד את האג'יליטי שלה, תפסיק לברוח לי. תמשיך עם ה... תמשיך עם הפרי.
פייר לינק, איצ'ו יפתי אלקה, ווינד לינק, חלה לא מירקל שואה, קורא קרה יו, סטושן בלאס, יריו, פייר לינק. איי איי איי, אוי, שכחתי לנסות להוריד לה את ה... את המהירות. אאו, היא ממש חזקה. צריך להוריד לה את ההתקפה. טוב, מכה קריטית, מעולה. יוניסון סקיל של... של שני הבלשים שלי. נלו ביחד. נפתור כל תנומה. זה הוריד הרבה, אבל... זה הכל? לא, אני לא חושבת. הבעת פנים שלכם ממש אין את זה, יש לכם עוד. תנסה את זה. את זה. מה אתה תעשה? תמשיך לעשות את זה. קומה בחינם תעשה מדיעה רמה. ואז תוריתי לה את ההתקפה. מזל שקומה ראשון, ממש מזל שהוא ראשון. בבוף, הוא לפחות אין אף אחד שרגיש לקרע. חזשת? אחד שמתקיף בקרח, נגיש לרש. תנסה את זה עוד פעם. סיפר לינק, תעשה ווינד לינק. תעשה... תעשה גם אתה איזה שלא רואה את המג'י. פייר לינק, אני מקווה שהיא לא תחליף פרסונה וכל הפייר הזה לא יעשה לה כלום. איי איי איי. וואוש. וואי, אני כל הזמן מפספס אותה. חזשת? פשוט תתקיפי. אתה... עושה את זה, אני רוצה להוריד את הג'י. אתה עושה מדיעה רמה. קטע ראשון. אתה עושה עם הבופו. לא! עוד פעם! אוקיי. מה קרה ל... מה קרה למהירות של... איך קוראים לו? קומה.早く手を打たないとね。一応やってやるか。出せたコーナーへぞ、とぱん。彼の優勝。出せフォースエス。だたし、サマーマーカンアレア。マヒアタイムヘンメレイン。暗いです。あう、あう、あう、あう。おお、よし。נראה מה המצב שלה כרגע. כוח! או, יש לה סטרנט בביינס, והיא רגישה לפריי. תעשה לה לפריי. תעשה לה פיירלינג. נגמר הקונאי, זה עשה קונאי. עשה לה את זה. עשה לה את זה. אייש! האחד הזה, אני לא זוכר למה הוא רגיש. לא לפריי. לא יודע, לא למה שהוא עשה. לקרח לדעתי. כן, לקרח. אם חסינה לאש, אז קרח. יפה, קומה קום. אנטאצ'בל נא, חמאנו מינוק.
אתה נעשה את זה עוד פעם, אולי תצליח לעשות לבין אחר. תעשי אש כי אולי תחליף, תעשה רוח כי אולי תחליף. תעשה פרוס אש. תעשי אש אולי תחליף. או, יוסקה. この状況、早く手を打たないとね。ちょっと危ないかな。いろいろ話すことですと。やべえかもな。あいつを狙うか。メディアラマ。お花畑が。くらいなさい。וואו, זה היה ממש מפחיד. מישהו הולך למות. בוקה, קורות תהדותיה. וואו. מה זה אתכם? אתם תוכלו להמשיך להילחם? זה שני, גם אם לא, גם כן, גם אם לא, אני לא הולכת לעצור את זה. כי אני אומר את זה שם דברים. פרי. אוי אוי. אתה תעשה ריקרם עליו. תעשה זה. תעשי פיירלינק. אאו. מישהו הולך למות? לא. אבל אני צריך. רגע, יש עלי פריי. כמו ג'וקיו, היה קוטאו אותה לא יתאמה. תעשה לה פריי. אתה גני, שלא תמות לי. תעשה מדיעה רמה. וגם אתה ת... גם אתה תעשה את מדיעה רמה, כי אני לא יודע מי יהיה ראשון. ואז תעשי... זה אולי תחליף למשהו אחר בינתיים. או יופי, בזכותה שהיא החליפה עם הפייר. אוקיי, יש לי חיים מלאים לקום ה-NSP בכלל. רגע, איזה... יש לה בית כלשהו? אין לה בית. בוקנו צ'קרה או מיסה סיליה. די ג'וב. לא פסאיו, פייר לינק. אורי נו דבר כה? קונה, אני לא יודע אם זה עוד קיים. אייש! זה אחד שרגיש לפריי. מצב החיים שלה... כן, אני שם קריי והורדתי לה את הפריי. תעשי עליה לפריי. תעשי עליה... אין לך הרבה חיים, אז תתחילי... הרי איך מור רגישה לס... היית פיזיקל דאמג', יאללה. אג'יליטי בן יכול לעזור. ואת תעשי את התאוג עוד פעם, תורידי לה את המהירות. לא את המהירות, סליחה, את העוצמה. הגילה או זה אש, זאת אומרת שעכשיו תהיה רגישה לקרח.
שיחקתי אותי, מעולה. רכבת יוניקורן. אנחנו נשתחרר משך שנות שקובלות אותנו. הרבה, אבל עדיין נשאר לה מלא. אני מוצא יותר טוב מהפעם הקודמת, אין ספק, אבל אני עדיין מפחד. מדהים, אל תעצרו עכשיו. תנו לי לראות את כל מה שהקרבות הובילו אתכם אליהם, עד הסוף. היא רגישה לי כאלה, בוא נראה מה יש לי, אני קצת מפולטן. יש לו קונאי עוד 4 תורות, נחמד, וזהו. רמזן, אני לא יכול לעשות ריפוי. תעשה לי מדיה רמה. לא, תעשה לי מדיה בגלל שאין לך הרבה... לא! תעשה את זה, תעשה את הרוח. אתה תעשה מדיה רמה כי אתה בבוסט. ואתה תעשי אש. לא, אש, אני מאמין שהיא תחליף מתישהו. אבל היא לא החליפה בזמן. מגידו. צייר אחד שרגיש לפריי, נכון? צייר אחד שרגיש לאש, יופי, עכשיו היא עושה את זה. מג'יק זה טוב. טוב, פשוט תתקיף אותה. לא, אל תתקיף, תעשה את זה. תתקיף. שנשמור על עצמך. תעשי פיירלינג. תעשה מדיה, לא מדיה רמה, כי... נשמור על עצמך על SP. בואי תעשי את זה, בדרך כלל היא ראשונה, אני חושב. יש. נראה לי שאני אצליח באחד הזה. אלה כן, שוב היא תערוך לי את כולם בבת אחת. יוסקי מת, או-או. יש לה ממש טיפה חיים. יש לה כרגע לפריי. אתה לא יכול לעשות פריי כי אין לך מספיק כספי. אין לך הרבה חיים בכלל. תעשי את זה. לא יכול לרפא. רגע, בוא... נראה, יש לי משהו שאני יכול לעשות. אין לי כאן הרבה חפצים. סמרקנט על יוסקי. יוסקי חיים אליהם. הוא חושב שתהרוג אותו. וואי, זה היה ממש קצת חיים. ממש נפלא. אני עובד לנצח אותה. למה לא קורה כלום? ניצחתי. אוקיי. ונראה שהפסדתי. חבל שהשתמשתי בדבר הזה שריפה לי קצת בחיים. הרגשתי את כוחך בוהק דרך כל גופי. מעולם לא הייתי מנחשת. שתרגש אותי ככה. זה היה קשה. אני שמחה לשמוע. אני מקווה ש... לפחות קצת נהנית מזה. כל הכבוד, פטל. עכשיו, מה לגבי הסרט הזה? הסרט שנראה מלוכלך עכשיו בוהק ברכות. וואו, עכשיו האחד הזה ממש זוהר.
זה מה שהצלחנו. שני החתיכות של הסרטים בוקים אפילו יותר חזק עכשיו. מה קורה? הם מתקשרים אחד עם השני? הזוהר התעמם. זה חזר לאיך שזה... לאיך שזה היה מקודם. דמו. אבל בוודאות הייתה תגובה בין שניהם. כן, אני חושבת שאפשר להסיק שלסוף עוד כאלה, עוד סרטים כאלה, יהיה איזשהו אפקט. אני שמחה שיכולתי לעזור. אני חושבת שגם אני אצפה מקרוב לראות את היכולות של הקלף הפירי בעצמי. אני שמחה שהדברים הלכו יפה. עכשיו אנחנו צריכים לחכות עד שנקבל עוד כרטיס שמחייב שחקן אחד, את השחקן שלו. עדיין, זה ממש מסתורי. אני תוהה לגבי זה. מה המטרה של הקרנות המיוחדות האלה? מה מייצר אותן? נכון, הקרנות האלה ממש מתאימות למצב שלנו. אתה חושב שמישהו צופה בנו? יוקי קוצ'אן, את לא צריכה להגיד את זה ככה. אולי כדאי שלא תחשבו על זה יותר מדי. כשאתם שכים מתקדמים בסרטים האלה, אתם תמשיכו לגדול כחלק מהעניין. וכך, אתם תראו עוד אפשרויות, שתנו לכם את הכוח להראות את העתיד שלכם. תשמרו על תחשבו טוב על העובדה הזאת, כדי שלא תצאו מהדרך שלכם. אני אנסה. תריז נוטרי. כן, מקווה שתעשה כן. אם אתה מרגיש שאיבדת את דרכך, בוא ותפגוש אותי. עכשיו, בגלל שכולכם גרמתם, הצלחתם לגרום לאחותי לבקש רחמים, יש לי בשורות מעולות בשבילכם. לא, כן, אני לא יכול לתת לכם לעזוב בידיים ריקות אחרי שהייתם כל כך... השחת דעת כל כך מעניינת. עשיתם כל כך הרבה כדי לרגש אותי, זה רק יהיה הוגן שאני אתן לכם איזשהו פרס. מה זה? באמת? כשאמרת את זה ככה, אוי, אני מקווה שמה שמחכה לנו זה... לא. חיכיתי לפרס הזה כל החיים שלי. מה שאתה לא חושב עליו, זה לא זה. אין לי מושג על מה חושב. הפרס היחיד שאתה תקבל, זה ביתה. אני מקווה שאני אעמוד בציפיות שלכם. תוודאו לקחת את זה מאליזבת אחר כך. זה חפץ שאמור לעזור לכם בהמשך לשפר את הכוח שלכם. אני מקווה שתוכלו להשתמש בזה טובה. כן, אני מאמינה שזה מביא את המטרה שלנו, את הפעולה שלנו לסיום. בבקשה, תבקרו שוב, אם אתם... חכי רגע, אליזבת. צריך להיות להם עוד פרס. נהיה להם את זה עכשיו. אנחנו מקבלים עוד אחד. אני, כמו שאומרים, שכחתי. אני מניחה שזה פרח מזיכרוני. כשצפיתי בקרב שלכם. כמובן, זה היה בטעות, ולא ניסיון שלי. ניסיון מרושע שלי להעלים את זה, להשכח את זה מהשיחה. עכשיו קבלו את זה. עוד אחד מהנקניקיות של... זה עוד נקניקייה. קיבלנו אחת כשנלחמנו נגד תיאודור, אבל אני מניח שנקניקיות הם עסק די חשוב כאן. אני מניחה שזה בסדר, מובן. הם ממש תאימים בתור יצירה של תיאו. שמעתי שהוא ממש משקיע בהם הרבה. בהחלט. זה הגיע לרמה שאנחנו רבים על כל אחד, אפילו אליזבת. אוהבת אותם, נכון? כן, אני חייבת להגיד שאני מופתעת שטיו הצליח את זה. באמת, הם האוצר הכי גדול של המקום הזה. יש לי פחות ממה שחשבתי. הגיע הזמן שטיו יכין עוד.
לראות את דם. לראות את זה ככה, בצורה גורם לרצות עוד, באמת? זה הכלב, הנקניקייה הכי טעימה. הכי חמה. עם קצת איומים, כלומר, קצת אזכרה מנומסת, אני בטוחה שהוא יכין עוד. ובכן, להתראות. תחזרי, אליזבת. אני חייבת הבקשה שלי מגיעה קודם. וואו, כל כך קצת אקספי. היי, אבל היא יצאה רמה. דאבל לוקיקו, מה זה אומר? מלא את הלינק ואת הסיכוי ללינק. אייס אוף וונד ולארג' הוטדוג, מה זה אייס אוף וונד? הנה. הכוח של אייס אוף וונד העלה את ה-XP, את הבוסט של XP שיש בבונוסים. ואני יכול להחזיק עכשיו 16 פרסונות. שנייה, אני רוצה להבין מה הכוונה פה. איפה זה היה? מה היה השם של זה? Ace of Wand. 150 XP, אם אנחנו עושים עם מי, אם... טוב, לא יודע מה בדיוק הכוונה, אבל בסדר. אוקיי, ופה נגמר המשחק שלי. פעם הבאה אני הולך לחזור למבוך. זה היה פרק, לא יודע כמה הוא יהיה ארוך, הוא יותר קצר מהפרק הקודם, כי הפרק הקודם היה שילוב של כמה קטעות. פעם אני הולך לחזור להתחיל לקומה 3. בינתיים, אל תשכחו להגיב, להירשם לערוץ, לשתף את הסרטון, ויאללה ביי.